דני אבדיה ווושינגטון וויזרדס מפסידים לממפיס במשחק שאני יוצא ממנו מה זה עם רגשות מעורבים, כי במשחק, בסיטואציה שנוצרה כאן, ברדלי ביל לא משחק, דני קיבל את ההזדמנות גם לחזור לחמישייה, גם להיכנס ולהוביל כדור, להתקבל קצת הזדמנות, אתם יודעים, לייצר בחלק ההתקפי, ובמשחק הזה הוא לקח 12 זריקות, זאת אומרת בפרמטר הזה אנחנו לא יכולים לבוא אליו בטענות, הוא לקח גם מבטים טובים, הכדורים פשוט לא נכנסו, ופה העניין של הביטחון והשטף גם אמור לבוא לידי ביטוי, אבל לא משנה מה נגיד, בסוף בסיטואציה, בשורה התחתונה, לא היה לו כאן משחק טוב. ב-26 דקות הוא סיים עם הפלוס מינוס הכי נמוך בקבוצה, הוא סיים עם 10 ריבאונדים שזה יפה, 4 מהם בהתקפה, שגם 2 מהם זה זריקות, אבל תכף נראה את זה בווידאו. 2 אסיסטים, 2 עיבודי כדור, כשמעבר לדני, הוויזרדס מתקשים מתחילת העונה מ-3, והם ממשיכים להתקשות, לא רק דני עם 0 מ-5 כאן, גם קוזמה עם 2 מ-9, בורזינגיס 1 מ-6, קיספרט עם 0 מ-3, קיספרט לדעתי 0 מ-9 מהרגע שהתחילה העונה, מונטה מוריס היה עם 2 מ-5 שזה עוד סביר, אבל אין אף אחד קלעי יציב באמת בוויזרדס שמצליח לתת להם את היכולת מחוץ לקשת, ונכון לרגע זה הם בתחתית של התחתית מבחינת אחוזים ומבחינת כמות זריקות ל-3. מי שכן היה מאוד טוב זה ג'ורדן גודווין שקיבל את ההזדמנות בסיטואציה שנוצרה וסיים עם 4 מ-7 מהשדה, 1 מ-4 מחוץ לקשת, 4 ריבאונדים בהתקפה, 8 ריבאונדים טוטל ו-5 אסיסטים, 2 חטיפות, באמת עשה דברים יפים. הוא הוביל ריצה טובה של הוויזרדס יחד עם ברטון, אצ'ימורה וגפורד בחצי השני אחרי שהוויזרדס נקלעו להפרש של לפיגור של מעל 20 כבר, והמשחק היה נראה כאילו הוא בדרך הבטוחה לשיוט של ממפיס לניצחון, אבל אז סטיבן אדמס נפצע, וסטיבן אדמס שחקן מאוד מאוד משמעותי מבחינתה של ממפיס, במיוחד בריבאונד, והוויזרדס יכלו לקחת 15 ריבאונדים במשחק הזה, שזה לא משהו שהוא מובן מאליו בשביל קבוצה כמו הוויזרדס, ובדרך כלל קבוצה כמו ממפיס לא מפסידה, כל סטיבן אדמס על המגרש, היא לא מפסידה בריבאונד, בטח לא לקבוצות כמו הוויזרדס. בוא נפוס לוידאו, אני אראה לכם את הכל. אז כמו שאמרנו, דני פתח בחמישייה יחד עם קוזמה, קיספרט, מוריס ופורזינגיס בהיעדרו של ברדלי ביל, ואנטוני גיל ירד לספסל, נגמר הניסוי הנחמד הזה, שמנגד ג'ה מורנט, דזמונד מיין, דילון ברוקס, סנטי אלדמה וסטיבן אדמס. וזה הזמן שלי לבקש ממי שעוד לא פרגן בלייק, נרשם לערוץ. חברים, זה שנייה אחת לפרגן, להירשם, ועוזר לנו מאוד לגדול ולהמשיך לייצר תוכן. דני מתחילת המשחק קיבל לגעת בכדור ולהוביל את הכדור הרבה, וכאן כבר בהתקפה השנייה, מהלך שלו פנימה לצבע שמסתיים בשתי נקודות. שימו לב שמי ששומר אותו זה ג'ה מורנט, וזה הדבר כמובן הנכון לעשות, שעוד דקה וחצי עוברת ודני לוקח כאן את אלדמה אל הסל ועוזר לוויזרדס לפתוח בפתיחת 9-0, 4 נקודות ראשונות שלו ו-2-2 מהשדה. עוד התקפה עוברת ודני ממשיך לזרוק ומקבל כאן כדור על השלשה, לוקח זריקה עם היד על הפנים, הכדור הזה מטייל על הטבעת ויוצא החוצה, שמנגד בחלק ההגנתי עושה כאן עבירה ראשונה על אלדמה שמסיים עליו אנד וואן. וויזרדס המשיכו עם הפתיחה הטובה, שאם להגיד את האמת זה יותר היו החטאות של ממפיס, לא הגנה נהדרת של הוויזרדס בדקות האלו, וכאן דני 5 דקות לסיום הרבע הראשון לוקח את הכדור אל הצבע על 3 שחקנים, אבל מחטיא את הזריקה מקרוב שמרגיש לי שהוא מנסה לשחרר את הכדור מהר מדי ליד הטבעת. סביבו היו רק שחקנים נמוכים והוא לא מנסה להגיע עד הטבעת ממש עם הכדור. אגב, זה גם נחשב לו בתור ריבאונד ראשון והחטאה נוספת, הטיפ הזה שהיה לו שם לאחר מכן, ובדקות האלו הוויזרדס חזרו לשחק את המשחק הרגיל שלהם, והיתרון קוזז עד סוף הרבע 25-24 לזכות הוויזרדס. בתחילת הרבע השני דני חוזר, וכאן במהלך הראשון שלו 3 דקות בתוך הרבע הוא לוקח זריקה מחצי מרחק אחרי פיק אנד רול עם גיבסון, שיש אלמנט מאוד חשוב של איך ששומרים אותו, אבל תכף נדבר על זה בווידאו. בדקות האלו הגריזליז התחממו בחוץ לקשת ושמו כמה שלשות יפות, העלו את ההפרש שלהם לדו ספרתי והתחילו לברוח לוויזרדס, שפשוט היו נראים לא במשחק, ואחרי ריצה שהוביל אותם לפלוס 16 וכמה דקות שבהם דני פחות היה מעורב, כאן הגנה טובה שלו על דזמונד ביין מחטיא את הזריקה ביין, דני לוקח את הריבאונד שני שלו ומוצא את קיספלוט במעבר, מה שהופך בסופו של דבר להיות אסיסט ראשון שלו במשחק. עוד התקפה עוברת ודני מוריד ריבאונד שני ושוב הוביל את הכדור לצד השני, ושוב מוצא את קיספרט, הפעם מתגלגל מתחת לסל ומניח 2 נקודות, אסיסט שני של דני ואחרון שלו. כאן הגנה טובה שלו על ג'ה מורנט, למרות שהוא לא הצליח להשיג כמעט סטופים במשחק הזה בחלק ההגנתי, וכאן אפשר לראות את הבעיה אולי הכי גדולה של דני בתור יוצר. שימו לב כאן איך שומרים אותו, ואין שום סיבה לאף קבוצה לשמור אותו אחרת, תמיד הולכים מתחת לחסימה, זאת אומרת קשה לו מאוד לייצר ספייס, כי השחקנים יוצרים איזושהי סוג של במרכאות חומה, מחליפים ביניהם ומונעים ממנו להגיע לכיוון הצבע, כי אין להם שום סיבה לעשות משהו אחרת, כי אין לו שום יכולת כרגע להעניש מחוץ לקשת באופן עקבי, ולכן קבוצות ימשיכו לגרום לו לקבל החלטות מכדרור ולראות האם הוא מעז באמת לקחת את השלשות האלו. כאן הוא לוקח ריבאונד התקפה נוסף בסוף ההחטאה הזאת של קיספרט, ובהמשך יכולנו לראות את זה שוב פעם, כאן הוא משחק את זה עם פורזינגיס, ושוב ההתייחסות של ההגנה באותה צורה, וזה מאוד מאוד מקשה עליו לייצר משהו בחלק ההתקפי, ובגלל זה הוא כל כך תלוי באחוזים שלו ל3, שאם הוא מצליח לשפר אותם זה יפתח לו את כל המשחק. בהמשך יכולנו לראות אותו מהסס כאן לקחת שלשה,
אבל בהמשך כמה שניות לאחר מכן, אחרי שהכדור מגיע אליו שוב מקוזמה, הוא לוקח את השלשה מהכידור, זו דווקא השלשה בדרך כלל היותר קשה, אבל הכדור הזה הולך קצר. כאן עוד ריבאונד הגנה שלו, ריבאונד 50 במשחק, ובהמשך שוב הוא מוסר את הכדור לקיספרט, ומנסה למצוא את קוזמה בפינה, אבל המסירה הזאת שקופה והיא נחטפת על ידי ההגנה האקטיבית של ממפיס, ועשר שניות לסיום הרבע הוא מקבל הזדמנות לעוד שלשה, הכדור הזה הפעם הולך ארוך, ובסיום המחצית 57-43 בשליטה של ממפיס. ברבע השלישי ראינו אותו הרבה מאוד פעמים מוביל כדור ומשחק בתור הפוינגר של הקבוצה, כאן מהלך יפה שנגמר בלאפ של קוזמה, שעוד התקפה של ממפיס עוברת ודני מוריד את הריבאונד השישי שלו, מעביר את הכדור לכיוון הצד השני ומוצא את מונטה מוריס במעבר לשלשה פנויה, אבל הכדור שלו גם הולך החוצה. עוד התקפה עוברת ודני מקבל כאן כדור ומוצא את פורזינגיס לשלשה פנויה, אבל דיברנו על זה, השלשות פשוט לא צללו לוויזרדס הלילה, לא רק אצל דני. כאן הוא מוריד את הריבאונד השביעי שלו ובהמשך משחק את החסימה הכפולה כאן עם פורזינגיס וקוזמה, ומוצא את פורזינגיס מתחת לסל שמתקשה מאוד עם הזריקה, והכדור הזה לא פוגע בשום דבר. עוד התקפה עוברת ופורזינגיס מוצא את דני מתחת לסל, מכניס את הכתף שם לברנדון קלארק בשביל לייצר מרווח ומקבל מבט טוב לסל, אין מה להגיד, זה מבט באמת טוב, אבל הכדור הזה פשוט הולך קצר והחוצה. ומנגד שימו לב למהלך המטורף הזה של ג'ה מורנט מולו ומול פורזינגיס, עובר אותו כמו כלום, ושימו לב איך הוא מסיים על פורזינגיס עם שהיה פשוט פסיכית באוויר, איזה אתלט אדיר ג'ה מורנט. עוד חצי דקה עוברת מזה ודני מוריד את הריבאונד השמיני שלו כבר במשחק ומקבל הזדמנות לעוד שלשה פנויה, אבל גם הכדור הזה הולך החוצה. ששוב, בגלל זה אני כל כך עם רגשות מעורבים מהמשחק הזה, כי בסוף רוב המבטים שלו היו מבטים טובים, הוא היה צריך לשים אותם והיה אגרסיבי כשהיה צריך ולקח את הזריקות שהיה צריך. כאן הוא מאבד את העיבוד השני שלו ובהמשך לוקח ריבאונד התקפה שהופך להיות שני ריבאונדים בהתקפה, כי החשיבו לו את זה בתור זריקה ושני ריבאונדים, מה שקרה כאן, מה שאתם רואים כרגע בווידאו. דני ירד לספסל שממפיס הייתה בפלוס 22, ובדקות האלו גודווין פרח יחד עם קוזמה, אצ'ימורה, ברטון, לא משנה מי נגע בכדור, הכל הלך לוויזרדס, ובאמת חייב לתת את הקרדיט גם לברטון וגם בעיקר לגודווין, שבאמת לא יודע מאיפה הוא הגיע, לקח את ההזדמנות שלו בשתי ידיים, הוריד 8 ריבאונדים במשחק הזה. מדובר כאן על פוינט גארד, לא שחקן שאמור להוריד 8 ריבאונדים, ובאמת צריך לתת את הקרדיט למי שעזר עם הריצה הזאת, אבל חלק גם מהריצה זה הרבה בזכות ריבאונד התקפה וחוסר נוכחות בצבע שיש לממפיס בהיעדרו של סטיבן אדמס, שהוא שחקן מאוד מאוד משמעותי עבור הקבוצה הזאת. ככה או ככה, בשורה התחתונה, עם אדמס, בלי אדמס, דני לא היה על המגרש והוויזרדס רצו. לא יודע עד כמה זה סימן טוב, אבל בוא נקווה שבאמת זה לא יהיה סימן לבאות, כי בסוף הוויזרדס גם הצליחו לעלות ליתרון כאן אחרי כל הריצה הזאת, ודני חזר כשממפיס בפלוס 4, וכאן ג'ה מורנט לוקח אותו לכיוון הסל ומסיים עליו לאפ נהדר. פשוט אי אפשר לשמור על ג'ה מורנט, אני חושב שלשים את דני עליו זה באמת ציוות רע, כי דני קשה לו עם שחקנים מאוד מאוד זריזים ומהירים כמו מיטשל, כמו מורנט. ראינו את זה שבדקות האלו קוזמה עם 4 החטאות רצופות, וכאן דני מקבל עבירה נגדו שהוא מנסה ללכת לריבאונד ההתקפה, עשה עבודה טובה בריבאונד ההתקפה במשחק הזה, אבל כאן שורקים לו עבירה over the back מתחת לסל. וכאן שימו לב שוב לסיומת האדירה הזאת של ג'ה מורנט על פורזינגיס, ומפה שום דבר לא עזר לוויזארד, שניסו עוד, אתם יודעים, לתת איזושהי ריצה מהירה. דני מקבל כאן הזדמנות לעוד שלשה, אבל גם הכדור הזה הולך way off, אבל המבטים שלו היו מבטים טובים במשחק הזה. אני חושב שאם הוא ימשיך לקחת את המבטים האלו, אני מקווה שהסטטיסטיקה תתיישר והוא באמת יגיע לשם. נקווה לטוב, אולי אפילו עוד הלילה. בסיום, 103-97 לממפיס, דני במשחק לא טוב שלו, ונקווה שהוא יתאושש מהר, כי יש לו הזדמנות כאן כשבי לא נמצא, ונקווה שהוא ייקח אותה בצורה הכי מקסימלית שאפשר, כי בשלב מסוים, כמו שאמרנו כבר עד היום, אם אתה לא לוקח את ההזדמנויות, מישהו אחר יבוא וייקח. תודה רבה שצפיתם חברים, ויאללה ביי.